Donc dans le Hanoun ou Vayanoun, on met un dagesh. Ça veut dire qu'on double la consonne de nous. On dit Vayanoun et pas Vayanoun. Pourquoi? Parce que le fait de doubler la consonne signifie que on nous a fait souffrir. Alors que si on ne la double pas, ça veut dire qu'ils nous ont répondu. Donc pour bien faire la différence, la distinction entre les deux, nous disons Vayanoun. כמו שנאמר וישימו עליו שרי מיסים למען ענותו וסבלותם ויתן ערי מסכנות לפרעה את פתאום ואת רעמסס ויתנו עלינו עבודה קשה כמו שנאמר ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו וישמע אדוני את קולנו, וירד עוניינו ואת עמלנו ואת לחצנו, ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו, כמו שנאמר, ויהי בימים הרבים ההם, וימות מלך מצרים, ויאנחו בני ישראל מן העבודה ויזעקו, ותל שבעתם אל האלוהים. מן העבודה וישמע אדוני את קולנו כמו שנאמר וישמע אלוהים את נעקתם ויזכור אלוהים את ביתו את אברהם את יצחק ואת יעקב וירא את עוניינו זו פרישות דרך ארץ כמו שנאמר וירא אלוהים את בני ישראל וידע אלוהים ואת עמלנו אלו הבנים כמו שנאמר ויצב פרעה לכל עמו לאמור כל הבן הילוד היאורה תשליחו וכל הבת תחיון ואת לחצנו זה הדחק כמו שנאמר וגם ראיתי את הלחץ אשר מצרים לוחצים אותם ויוציאנו אדוני ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורה גדול ובאותות ובמופתים ויוציאנו אדוני ממצרים לא על ידי מלאך ולא על ידי שרף ולא על ידי שליח אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו שנאמר ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה והכיתי כל בכור בארץ מצרים מאדם ועד בהמה ובכל אלוהי מצרים אעשה שפטים אני אדוני